המעבר לגן חדש או לבית הספר בדרך כלל לא קל, יש חששות, בכי, קשיי פרידה ואי ודאות גדולה, וגם לילד זה לא קל. האתר הורים ממליצים, מנסה לעזור במעברים האלו. שלום רויטל. שלום נעמה. כן, כל הפחדים והכל דיברתי על ההורים, ברור. כן, ודאי. ההתרגשות. איך נולד האתר? בעצם האתר נולד מתוך צורך שלי ושל שותפתי, דקלה רווה. אנחנו חיפשנו במשך שבועות רבים גן לילדים שלנו. חיפשנו בשכונה, חיפשנו קודם כל באינטרנט, אחר כך חיפשנו בשכונה. שאלנו הורים רבים בסוף היום, את בטח מכירה את הסיטואציה, שאלנו אותם, מה דעתם על הגן? האם נקי כאן? איך הגננת? הגננת נחמדה, אם היא אוהבת את הילדים, כמה גננות יש? ובעצם החלטנו לעזור להורים אחרים ולרכז את כל החוות דעת, את כל ההמלצות שאנחנו מקבלים בסוף היום באתר אחד. כל הרעיונות הכי טובים באים מתוך צורך אישי. בדיוק. שאתה אומר, למה אין את זה? כן. כן, אז מה אפשר למצוא באתר? אז באתר אפשר למצוא בעצם גנים מהצפון עד הדרום. גנים ובתי ספר? גנים עירוניים ופרטיים, בתי ספר עירוניים ופרטיים, משפחתונים, צהרונים, מטפלות, חוגים, בעצם כל מוסד חינוכי שמטפל ודואג לילדים שלנו ביום-יום. בעצם אתם אספתם את כל הגנים שקיימים, או לפי איך אספתם את המידע? אנחנו אספנו קנינו מאגרי מידע, ומאות גננות פונות אלינו ומבקשות שנפתח להם כרטיס, שולחות לנו את פרטי ההתקשרות שלהם, טלפון, כתובת, לוגו אם יש, כמה מילים על הגן, מה אפשר למצוא שם בעצם? איזה קריטריונים מעניינים את ההורים, את האימהות? קודם כל, לפני שנמצא, אני מזמינה את כל ההורים, תקדישו היום 2 דקות מזמנכם, ותיכנסו לאתר ותכתבו המלצה, או תדרגו את הגן. רק המלצות? אני לא יכולה לכתוב, נגיד, הגן הזה, אל תכתובי? את יכולה לתת לו ציון 0 בקטגוריה מסוימת, יש 5 קטגוריות שונות באתר, ואת יכולה בהחלט לדרג, לתת לו ציון, ואז לגן, לגננת, למטפלת, למי? הקטגוריות הן מגוונות בין מחיר, בטיחות, ניקיון, תכנים ופעילויות, יחס מטפלות לילדים. אני מזמינה בהחלט את ההורים, אנחנו עכשיו בדצמבר, היה לנו מספיק זמן להתרשם מהגן, או מהבית ספר, להכניס המלצה, לדרג, וגם גנים שלפני שנה ושנתיים, ולפני 5 שהייתם, עזרו לנו לייצר את מאגר המידע הגדול והחשוב הזה. ברור. ואני חייבת להגיד לך, אני חייבת להגיד לך שפונים אלינו רבים ואומרים, באמת, איך לא חשבתם על זה קודם, ואיך... כי זה יכול לעזור, כשאתה עובר דירה לאיזשהו מקום, ואתה לא מכיר את השכנים, אתה לא מכיר את האזור, זה לא שכמו בעיר שאתה גרת ונולדת, ואתה מכיר כבר את גן שושי או גן זה, ואתה כבר יודע מה טוב. אבל איך אני יכולה לדעת שכל ההמלצות שם הן אמינות ואמיתיות, שזה לא הגננת עושה לעצמה לייקים? אז יש גבול לכמה הגננת תעשה לעצמה לייקים, גם יכולה לדרג פעם אחת ממחשב, או כמה המלצות היא תכניס. בעצם אנחנו לא המצאנו את השיטה, יש המון בעלי עסקים, יש המון אתרים של בעלי עסקים מכוונים להמלצות ודירוגים, אנחנו הכנסנו את זה לעולם החינוך, והגולש כבר יודע מהי המלצה, מה הוא מלל אותנטי ומה הוא מלל לא אותנטי, אם זה כתוב 50 המלצות באותו יום, אם זה מומלץ בחום, או שזה איזשהו סיפור מרגש שקרה לנו בגן, ובעקבות ההמלצות, בעקבות ההתלהבות הרבה שאנחנו כל יום מקבלות, אנחנו הקמנו אתר מקביל שנקרא רופאים מומלצים, ואנחנו... רופאים מומלצים. כל הדאגות שלנו האימהות. כל הדאגות, איפה נשים את הילדים? מי יטפל לנו בילדים? איזה רופא ילדים אנחנו צריכים לקחת. אז הכל זה רק בעצם תגובות חיוביות. המלצות חיוביות וציונים, כן, דירוגים. יכול להיות שיש שם הגן, הוא פשוט לא יהיה עליו שום דבר, אני צריכה להבין מזה שהוא פשוט לא מומלץ? יכול להיות, כן. ותחשבי איזה יופי, שבעוד שנה שתרשמי את הבן שלך לגן חדש, לפני שאת רושמת אותו לגן או לבית ספר, לפני שעוד את רושמת ובאה להתרשם, יש בעצם 100-200 המלצות על אותו גן. במקום שאת תלכי ותבזבזי זמן ותשאלי הורה, את מקבלת את כל המידע
יש שם טוקבקים, יש מקום לצ'אטים שההורים יכולים לדבר ביניהם? אז השבוע עולה פורום עם אנשי חינוך, עם אנשים שמומחים בתחום, ויש לנו קבוצת פייסבוק מאוד מאוד פעילה. אפשר להיכנס ולעשות לייק. חשוב מאוד. טוב, תודה רבה, רויטל. עכשיו אני יודעת לאן למצוא בית ספר או גן או כל דבר אחר.